טוב, שלום לכולם, כאן The Blue Skate. היום אנחנו נשחק Overwatch מהמחשב שלי. רז עכשיו נשחק, נסקרימש בינתיים. זוז. ואז אני אשחק. אוי, בוקר טוב לכבשה ולדוב ולכפולית גנג'י, אני שונא אותו. החליף, רק לבל 6. בסדר. אנחנו ניקח אז את טרייסר. הקאבריזם. שווידו. וואו, בטוויטר. עכשיו ריפה, איפה היה? אני מתכוון ממנו, אבל יש פה אותה. טוב, אז... יש, גנג'י חזר לעיר. לא, אוקיי, סליחה. וואטשה. שיז. אל תשכחו לעשות צע ולייק, זה מאוד עוזר לנו. זה בחינם. אומייגאד, אני צריך היל. ורז קונה לייקים סתם. זה גם לייקים טוב. תקשיבו, אני סטטיק ובעיני הבא. הבאים כאילו. אבל אני לא קונה צפיות, אני קונה זה... אתה לא קונה אני לא קונה זה בחינם. רז קונה את זה בחינם. אני לוקח רק את מה שבחינם. אפשר לקנות גם ב$10. אפשר לקנות גם ב$24, זה מביא 60 סאבים ב10 שעות, זה קטלני. לא, זה כל יום 60 סאבים. אתם מבינים? אוקיי, אז... אין סוף לקטלניות ואני לא אקח אותה. שחק כאן. מי שאתה רוצה? ניקח את גנג'י הפוזל. אנחנו עתק אז אנחנו צריכים להיות עתק. וואטשה! זה לא אתה. זה גם עתק, אוקיי. אוי, קרוב. וואי, אני צריך לעשות עכשיו זה פה. זה לא נוח לי. זה אחלה אימון. וואי. זה אימון. לא, אימון. זה הנפגוע בחזרה. טוב, ומי שיודע, כאן זה בעצם על פוינט, שצריך לשמור על הפוינט. זה בעצם הריבוע הזה, והרעים, הקבוצה השנייה שלא תתקרב אליו. אומייגאד. אז אתה יכול לעשות גם להחזיר את הרפואה. אוקיי. וואטשה! הור! הם השתלטו, לא נורא. הופה. תראה לה. תמות. לא, אתה יכול לעשות החזיר מכות, רב. אבל הוא לא הסתכל עליי. הוא מסתכל. Silent Sombala. זה נשמע כמו הקול שלך. זה נשמע כמו הקול שלי ישראלי. במחשב, אחי. זה נשמע כמו הקול. איך ידעתי את זה? אח. יא, קצ'ה. תוכל. רז, לא נקרתי. פויל. שיט. מישהו שם בתוך הפוינט. איפה? שיר כאן, בתוך ברח. הפוינט.
לא, אל תלך, תעשי להוא תשמור. תעשי! אומייגאד, לחצתי אי ואז הוא הרג אותי. אפשר לדלק את זה כל הזמן? כן. שניגו. למה הוא אומר ניגה? זה יפה. זה נשמע בדיוק כמו מה שלך. אחי, זה לא שוב שיט. פשוט יש לי מקלדת מהשורנל, משהו שמחתים. יש לך פגעתי בו? נו רז, קדם לפוינט. רז, תהיה בתוכו. אתם משתלטים. נייס. תמותי. בוא נחזיר. מיי פוינט. עוד שם. סיים. אומייגאד, יש פה משהו. לך אל בסטיון ותעשה לו אי ושבור את המאמה. תמותי. עוד שם. כי לא מצאתי. החפתי. משהו מקיא. יש להם 92. שיט. אוקיי, רז ימות עוד קנייה. אני צריך את האולטי הזה, אני צריך אותו. משחק, נעשה 2 משחקים, משחק הבא אני משחק. ניוק. נייס, קיל ראשון. תעזרו לי, איפה... תעלה לבסטיון ותעשה לו אי. שנייה. עוד. תעשה גם שיפט, שיט. לא! הם יראו אותך, יש עמיל. לא, הנה, נתן לך אי. נותן. לא. אז כן, אבל 50. אוי. תלך אל בסטיון, עם האיש שלך, אתה שובר אותו. עשי! מה זה היה? מה? אבל הוא היה לי בטעינה. אתה יודע לשחק, ואיך זה עובר? עכשיו, לא, וואי. הייתי יכול להחזיר לו את זה, אבל... לא. אתם מצולחים. לך מהנפוי. אוברטיים. זוז. אתה לא יכול לפגוע בו. זוז, תמות. יש. ניצחנו. ג'י. אנדרש. אבל גם בראונד הזה אני משחק. כמה זמן סרטון? 8 דקות. זה ארוך מדי? אפשר... אתה רוצה שאני אשחק עכשיו? לא. אבל כאן היא טוב עם ריסה. יופי לך. אני לא רוצה. טוב. אוי. היי. אוי. אז יאללה. כל זה אותו סגנון על פוינט, רק איזה ראונד 2 כאילו, שמי שלא יודע ולא מבין כל כך באובר, אז לפי הנקודות למטה. כאילו כמה. אימא'לה, איפה אתם? אני בורח, עזבו אותי, אני בורח. יש לך 8 HP. עכשיו אין לך בכלל. אין לי. לא. אם הם ישתלטו אז, אם הם ינצחו את משחק הבא, אני אשחק. כאילו, עם ראונד הבא, אם הם ינצחו עכשיו. אם אנחנו מנצחים... אוקיי. יש עוד מישהו בתוך הפעם. הנה. רק אל תתפול לתוך הפעם. אז אתה חייב ללכת לבסטיון דובה. יש לך... אני נופלת בח... לא. אומייגאד. לך לבסטיון עם האיש שלך. הנה. לך לבסטיון. לא, רז, אתה אמור לעשות שהוא הולך.
אתה נחם. זוזי. אתה נחם. אני יכול לפגוע בו? כן! כך. מה, איך זה פגע בו? בסדר. זה פגע. דיווח. לך לבסים למעי. איפה הבסתי? ואיך שהוא עליך, תעשי. מה, אתה רציני? נייס. זה היה טוב. לוסיו, תחזור הנה. אומייגאד. זה קרוב. וואלה, טרילדה. זה לנו תקפת לוסיו וטרייסר. תרגו את הלוסיו. שיפט גם. לוסיו 0. נייס. אחלה אח שלי. מות. יש. מות. טוב, נראה לי לקחתם את הרעיון בזמן. אז אתה לא תשחק. וכנראה אנחנו נעצור את הסרטון, כי זה יותר מדי זמן. איפה הלוסיו הזה? אני צריך את החיים. סתם לא. יש לי חיים מלאים, אני יותר מדי פרו בשביל המשחק הזה. אבל אני צריך מהירות. אני נינג'ה, וואי. וואו, נהרו. תמות. נו, זרקו. עושה שיר. אוקיי, הוא נפל. לא, טרייסר עלה אותו. לי טעו. תעשו, נגמר. איפה ה... לא, עזוב אותה. רגע, הנה. מה? עשיתי קפיצת ראש לקיר. טוב, נראה לי שנגמר סרטון. כן, נגמור את הסרטון. טוב חברים, כאן היה בלו פיירט, נתראה בסרטון הבא. טוב, כאן היה. כאן היה. כאן היו. מי שהיו. ליה ורז, אני דובלו סקייט ורז מבלו פיירט. אל תשכחו לעשות לנו סאב ולייק. תודה שצפיתם.